שלום, אני שמחה שהצטרפתם אליי. אני גלית פלג, מאמנת נוער והורים בעידן הדיגיטלי. היום אני רוצה לדבר איתכם על מה הן 3 השאלות שישמרו על הילדים שלכם בפייסבוק. נתראה אחרי הפתיח. הכנתי לכם את המדריך המיוחד להורים בפייסבוק שתוכלו להוריד אותו אחר כך. מתוך המדריך אני רוצה לדבר איתכם היום על מהן 3 השאלות שישמרו על המתבגרים שלכם בפייסבוק. מהן השאלות האלה שישמרו על השם הטוב שלהם. השאלה הראשונה זה מי רואה את מה שאני כותב? השאלה השנייה, איך זה יכול לגרום בעיות? והשאלה השלישית, מה זה אומר עליי? אני מציעה שתיקחו את השאלות האלה, תשתפו ותשוחחו עם המתבגרים, ואפילו תיקחו את השאלות האלה, 3 שאלות קטנות, ותדביקו אותם על מסך המחשב. ותעודדו את המתבגרים שלכם שבכל פעם שהם מפרסמים משהו בפייסבוק, לפני ההקלקה, שיסתכלו על השאלות האלה ויחשבו מי רואה את הדברים שאני כותב, איך זה יכול לגרום בעיות ומה זה אומר עליי. כי כל המידע שהם משתפים ברשת נשאר לתמיד. אז שיהיה בהצלחה.